כמו שאתם רואים, הסוסים לא יזוזו. אתם יכולים לצעוק כמה שאתם רוצים, אבל הם לא יזוזו. כמו שאנחנו מלמדים אותם ללכת קדימה, אנחנו גם מלמדים אותם ללכת אחורה. והסוס שהולך אחורה בטבע, אין דבר כזה סוס הולך לבד אחורה, אין מצב כזה. כמו שאנחנו מלמדים אותם ללכת קדימה, אנחנו יכולים, אנחנו ניקח אותם, הם יזוזו עכשיו ימינה שלי שלכם שמאלה, ואותו דבר גם לצד השני. וואו, מה זה? אוקיי? אותו דבר, גם אנחנו מסתובבים בסמטאות, ואנחנו גם מלמדים אותם להסתובב במקום. אותו דבר גם לצד השני. בסדר? עכשיו, יש לנו 3 מקצבים. יש לנו תהליכה, טרוט וקאנטר. אנחנו נדגים לכם ריצה של טרוט בהתחלה ואחר כך אנחנו נעבור לקאנטר. בסדר? تابعوا هون في ركضة هاي اللي اسمها ركضة اللي هي في معقال، ركضة في معقال. هون طلع كيف هون الحصان اللي هو لما هو بركض في اي كتف. عشان تعرفوا شو خلقه، في عنده 3 طرق بيقدر حسب الجام حسب اجره وحسب الصوت. هذول ال3 اشياء الحصان بيفهم عليه. عشان تعرفوا الحصان اللي هي حيوان اللي كثير حيوان بخاف، بطلب انه يصير يعرف يحكي معه ويمشي معه ويعمل الاشياء اللي بده اياها. لازم سنة ونص تدريب. תודה רבה ליחידת הפרשים. כן, מגיע להם הרבה מחיאות כפיים. כל הכבוד, תודה רבה.